לפני שציפי לבני פרשה מהחיים הפוליטיים, זו הייתה כרזת הבחירות שלה בבחירות 2019. כך היא נראתה ב-2015. שינוי קל מהכרזה של שאול מופז, שב-2012 עמד בראשות מפלגת קדימה. וזו כרזת הבחירות של מפלגת עצמאות, המפלגה לרגע שהקים אהוד ברק ב-2011. וזה ברק ב-2009, אמיר פרץ ב-2006, חץ, הממשיכה של שינוי באותה שנה, ומפלגת קדימה ב-2005. 3-4 מילים, רקע כחול או לבן, גופן שמרני, נגיעה אדומה. למה במשך יותר מעשור כרזות הבחירות כל כך דומות אחת לשנייה? זו הכרזה של הליכוד ב-2003, האב טיפוס שאנשים זוכרים היטב עד היום. היא לקחה את המגמה שהתחילה בבחירות 2001 עם הכרזה הזו, ושכללה אותה. אבא של הכרזה הזו, ראובן אדלר, שבשנת 2003 היה היועץ האסטרטגי של מפלגת הליכוד. קודם לכן, אדלר עבד עם ארתור פינקלשטיין, יועץ הבחירות שאיבל לארץ את שיטות העבודה האמריקאיות. הרעיון של השניים היה מהפכני ופשוט. מה שאפשר להגיד בארבעה משפטים, תגיד בארבע מילים. מה שאפשר להגיד בארבע מילים, תגיד במילה אחת. או בסימן. ככל שהעסק יותר פשוט ויותר אסתטי ופחות מסובך, ככה זה יותר חזק. פשוט ולתפוס את העין, לתפוס את העין שזה יהיה זכיר. ומה הסמל החזק ביותר? בריאיון ב-2011, אדלר חשף מהו הסמל האהוב עליו. בכלל, בעולם כולו. הסמל הכי רציני שאני מכיר בעולם שהוא מובן, מינימליסטי ופשוט, זה דגל יפן. העיגול האדום על רקע לבן זו לדעתי ההברקה של ההברקות. כל טמבל יודע לצייר את דגל יפן. זה נראה טבעי שמפלגת ימין בוחרת בכחול ולבן, כי זה צבעי הלאום, והיא רוצה לשייך את עצמה למשהו שמזוהה עם לאום המדינה. והדבר באמת אולי המעניין ביותר, היא לא רק השימוש בנקודה בסוף המילה שרון, אלא בשימוש בצבע האדום. בארצות הברית שממנה בא פינקלשטיין, יש שני צבעים, כחול ואדום, בהתאם לדגל זרוע הכוכבים האמריקאי. אבל בישראל, בעיקר בעבור מצביעים מבוגרים יותר, הצבע האדום הוא צבע שמאלי במובהק. הפנקס האדום הוא הסמל של מפאי, איגוד הספורט הפועל הוא אדום, ובאחד במאי חג הפועלים צועדים עם דגלים אדומים. ממש כמו שאמר מנחם בגין, רק בהרבה פחות נימוס. הם עדיין לא למדו מה משמל הדגל האדום בתקופתנו. זה דגלו של הקומנאציזם. חריף. אז מה עושה הצבע האדום בסמל הליכוד? היו פרשנויות רבות לנקודה האדומה. טיפת דם על התחבושת של שרון, מהתמונה המפורסמת בצליחת התעלה, נגיעה קטנה של סוציאליזם באידיאולוגיה הלאומית הליכודניקית, וארי שביט, שטען בעיתון הארץ שלנקודה אין משמעות, וזו בדיוק המשמעות שלה. נקודה אדומה, אשר אומרת שבעצם אין לשרון מה לומר, אבל שלמרות שאין לו מה לומר, אין על מה לדבר. שרון, בלית ברירה, שרון, באין אחר, שרון. שרון, נקודה. ההסבר של אדלר הרבה יותר טכני. אני מחפש תמיד בכרוזות, אי קצ'ר, משהו שיתפוס לך את העין. אדום וכחול זה קומבינציה יוצאת מהכלל, סימנים מקובלים, כמו סימן קריאה, סוגריים, סימן שאלה, כל הדברים האלה זה סימנים שמאוד מאוד תופסים לך את העין וסחירים. נקודה, הייתה יותר חזקה מסימן קריאה. בלטנו את זה על כמה קבוצות, זה עבד חזק מאוד. והוא צודק, מחקרים התנהגותיים מראים בבירור שהעין האנושית נתפסת לצבע האדום, שמשדר דריכות וסכנה. האור האדום ברמזור, למשל, מיועד בדיוק לזה. ולא רק בזה אדלר קלה. שרון והנקודה לקחו את בחירות 2003 עם 38 מנדטים. ועכשיו, כולם רצו להצטרף להצלחה. עוד ועוד מפלגות תפסו טרמפ על המיתוג המוצלח, שנתפס כגורם מוביל בניצחון הליכוד, ושילבו אותו בקמפיינים שלהם. לא תמיד הייתה שם נקודה, אבל שילוב הצבעים, העיצוב והמיתוג חזרו שוב ושוב ושוב. אבל למה? אין איזה רעיון שמפלגות אמורות להדגיש את הבידול שלהן? להסביר למה דווקא הן ולא אחרות צריכות להיבחר לכנסת? אני תמיד אוהב להשוות, נגיד, בין מקדונלד לברגר קינג, שההמבורגר הוא אותו המבורגר, אבל החוויה והסיפור שונה. פה ההמבורגר הוא אותו המבורגר, וגם הסיפור אותו סיפור. כל המיתוגים החדשים של הבחירות האחרונות, כל הקמפיינים החדשים, לא סתם נראים אותו דבר. רובם אומרים אותו דבר, ובגלל זה הם גם כולם נראים אותו דבר ונשמעים אותו דבר, ומשתמשים באותם צבעים ובאותם מינונים. ככל שאנחנו יותר מתרחקים מהפילטר הזה שמפלח מפלגות של בין ימין ושמאל, אתה מוצא המון צבעים. באותה תקופה חל מהפך נוסף.
עליית המרכז הישראלי. בעשור הראשון של שנות ה-2000, שלל מפלגות הגדירו את עצמן מפלגות מרכז. הבולטות שבהן יש עתיד, התנועה, שינוי, וכמובן מפלגת קדימה, שהייתה מפלגת המרכז הראשונה בישראל שהרכיבה ממשלה. וככל שיש יותר מפלגות מרכז, הן נעשות דומות זו לזו. ורק אדם אחד מעולם לא שילב את הצבע האדום בקמפיינים שלו. אפילו לא נקודה. וגם זה סוג של מיתון. האם משהו השתנה? מערכת הבחירות של 2019 נאבקת לצאת מהשטנץ עם סימן הקריאה הוורוד של אורלי לוי אבקסיס, הגופן המעוגל של כחלון והחקי של בני גנץ. ולא חלפו שתי שניות, ובני גנץ חבר למפלגת המרכז כחול לבן וחזר למיתוג הישן והבטוח. מקוריות? לא בבית ספרנו.